שבת שלום, האורח שלנו עושה ובוודאי עוד יעשה הרבה כותרות במאבק שלו לגמילה מסמים. המאבק עצמו בתור בן אדם הנלחם על חייו היה שווה כותרות גם כן. ערב טוב, הזוהר ארגוב. איך אתה מרגיש? מצוין, בכיף. אני שמח. אני רוצה לומר לך, כשאנשים שמעו שאני עומד לארח אותך בתוכנית ואתה תדבר על המאבק שלך להישאר נקי, להמשיך להיות נקי הפעם, הם אמרו לי שאני מאוד מאוד תמים. כן, הם אמרו, אתה נופל בפח. סיכוי. אמרו, הוא עוד פעם יספר לך שהוא יצא מזה. לא מאמינים ברצון של בן אדם. ברצון כן. הרגו אותו בעוד חיים. למה אתה חושב שהפעם צריך להאמין? בוא נקרא לזה בשני מילים, חי מת. אתה בן אדם חי, בתוך תוכך אתה מת. ואני חוזר להתחלה, זוהר, שנאמין לך הפעם? להאמין לי, ימים ידברו. הייתי בר מזל לבקש קורה, אז הייתי מבקש להיות אדם. אדם נולד, שחקן אמרו את זה אצלי
לך לעזור שנאמין לך פעם? להאמין לי, ימים ידברו. אדם נולד, שחקן אמרו את זה מזמן, הוא משחק ומעמיד פנים, והעולם